אדוני ראש העיר, אני רוצה להראות לך רגע. אפשר לקבל את ההתייחסות שלך, בבקשה? יש סימני שאלה מאוד מטרידים על הפרויקט הזה. זה שטח ציבורי. זה שטח ציבורי, מה? תזמין משטרה, אז תזמין משטרה. לא ידענו, אנחנו גרים פה מעבר לכביש, ולא ידענו, ופתאום יום אחד אמרו שפארק הדרים נפתח, הפתעה גמורה לגמרי. עד לפני חודש, ספק רב אם תושבי רחובות ידעו מה באמת קיים בשטח הענקי שהוסתר בגדר ועצים גבוהים, אבל לאחרונה, בתדמה כמעט מוחלטת, גילו שנולד להם פארק חדש, פארק הדרים. ויהיה רצון שהשעה הזאת תהיה שעה טובה לפתיחתו של הפארק הנפלא הזה, שנעשה אך ורק לטובת תושבי ותושבות העיר רחובות. הפארק שכבר זכה לכינוי הסנטרל פארק של אזור השפלה משתרע על 65 דונם של מרחבים ירוקים. יש בו עצי פרי, אגם עם אווזים, ספסלים, בריכות אקולוגיות, מקום לאמפי והופעות, תצפית, הצללות, מגרש משחקים לילדים ומה לא. אין לי ספק שהעירייה עשתה פה מעשה נכון כאילו ובדיקות נכונות, מכיוון שאנחנו עובדים איתם כבר הרבה שנים ו... את לא מעלה בדעתי שהיה פה משהו לא תקין? אני לא מעלה בדעתי שהיה פה משהו לא תקין. נקרא לאסף כספי. אסף כספי, בכבוד. רגע, גם מרשה. איפה היה טוב? עד עכשיו לא נחשפתם למקום כי מדובר בשטח פרטי שהוזכר לעירייה. מי שמחזיק בקרקע באחד המקומות המבוקשים בארץ הוא עורך הדין אסף כספי. הוא זה שהקים את רוב המקום. זה יהיה הכנה לבמה שלנו לאירועים שיהיו פה בעתיד. אירועים, מופעים, כל מה שרוצים. סוף סוף יש לנו אמפי שאפשר לקיים בו הופעות. אך מי שעוד נהג לבקר בחווה הוא אחיו רם, מבחירי עורכי הדין בישראל. את רם כספי אנחנו מכירים אחרי שטבע את המונח שיטת השקשוקה וייצג את הטייקונים המפורסמים במדינה. נוחי דנקנר, יצחק תשובה, משפחת אופר, הוא היה גם כמובן סנגורו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. אתה מכיר את השטח מן הסתם, ואפילו העירייה בעבר חשדה שבמתחם יש בנייה בלתי חוקית. אני מציע לך לדבר עם אסף אחי, על הבית שלו. הוא יודע מה נעשה, הוא יודע מה לא נעשה. לא ביקרת בתוך המבנים שם? אני ביקרתי כמו שהרבה אנשים, אני לא מעוניין לתת יותר תשובות. במשך השנים לטשה העירייה עיניים אל עבר הקרקע, ובלי לקיים מכרז, שכרה את השטח מכספי. מנתוני החברה הכלכלית שהגיעו לידינו, העירייה שכרה את המתחם ממשפחת כספי לתקופה של 12 שנים. עלויות ההשכרה והטיפול מדי חודש מסתכמות בכ-4 מיליון שקלים בשנה, כ-48 מיליון שקלים לכל התקופה. נוסף על זה, העירייה שילמה כ-10.25 מיליון שקלים על עלות הפיתוח כאן. משפחת כספי תקבל כ-100 אלף שקלים בחודש, כ-14.5 מיליון שקלים לכל התקופה. בין אסף כספי לראש עיריית רחובות, היכרות שהולכת שנים אחורה. עוד בשנת 2009 תרם למלול בהתמודדות לבחירות אלפי שקלים באופן חוקי. המקום עובד כבר כאילו? ואני יודע, בקרקע חקלאית אין מסחר וכאלה. למה הביאו אישור? הביאו לכם אישור? מבדיקה שערכנו, הקרקע שעליה הוקם הפארק היא קרקע חקלאית בלי שום זכויות או תוכנית טאבה מאושרת. משיחה שקיימנו עם מנהל התכנון, בהיעדר תוכנית שכזאת, הפרה עיריית רחובות את חוקי התכנון והבנייה והקימה את הפארק בניגוד גמור לחוק. מה קרה פתאום פה שההסכם שכירות הוא נהיה כל כך דרמטי וכל כך אישיו? כספי ועיריית רחובות ניסו בעבר לשנות את הייעוד של הקרקע, אבל בתוכנית של הוותמ"ל, הוועדה הארצית לתכנון ובנייה של מתחמים מועדפים לדיור, נקבע בתחילת השנה שרוב השטח של כספי יישאר מחוץ לתוכנית האפשרה, והקרקע תישאר חקלאית. אנחנו התחננו בפני מוסדות התכנון, במיוחד בפני הוותמ"ל, ביקשנו לשנות את הקו הכחול, על מנת שהעיר תזכה ב-64 דונמים ירוקים, והם סירבו. פשוט סרבו. כן, על אף ההחלטה החד משמעית של המדינה, התקדמה העירייה בצעדי ענק בפיתוח הפארק.
יציקות בטון, הקמת גן שעשועים, סלילת שבילים, הסבה של בריכה פרטית שאליה עוד נגיע בהמשך לבריכה אקולוגית. כל אלו נעשו כאמור בלי שום היתרים נדרשים. כאשר העיר מגיע חודשיים לפני בחירות, שוב, זה משהו שהוא שערורייתי, הוא לא פחות משערורייתי, בגלל שהפארק הזה הגיע כרם ביום בהיר, פתאום אף אחד לא שמע עליו, אף אחד לא ידע עליו, ופתאום, אופס, פתיחה חגיגית. זה דברים שהם לא מוכרים בהתנהלות מוניציפלית תקינה. כדי לפתח פארק נדרש תקציב בלתי רגיל, שאישורו מחייב את אישורם של ועדת הכספים, מועצת העיר ומשרד הפנים. על אף תקציב העתק של העסקה, רחמים עלול, שהוא גם יושב ראש הוועדה לתכנון ובנייה, דילג על כל אלה, והעביר אותם מתחת לרדאר באמצעות החברה הכלכלית, שם הוא מכהן כיושב ראש. רק להדגיש, כל מה שהשקענו כאן נעשה כדת וכדין על פי חוק. ועד כמה שהסיפור כאן לא נעשה על פי החוק, זה אפילו לא הסוף. המסע ומתן למסירת השטח למשפחת כספי החל מתברר עוד בשנת 2020. בדיון של ועדת המשנה להתנגדויות של הוותמ"ל, דחף רחמי מלול שהשטח של כספי, שטח פרטי נזכיר, ייכלל בתוכנית. האחוזה היפהפייה של אסף כספי, שהוא מוכן להעמיד אותה לטובת העיר כפארק לבילוי לפני, ציין בזמנו. אתה יודע מי גר פה לפני? כן, כספי. גר, לא יודע אם גר, כן, השטח שלו. כן, השטח שלו, וגם יש לו פה איזה בית. שהם גרו שם. איפה אתה יודע? אשתו גר. אתה דיברת איתה? כן. נחזור עכשיו לפארק. מעבר לעצים והגידולים שתואמים את השימוש של קרקע חקלאית, במקום עצמו עשה אסף כספי ככל העולה על רוחו בשטח, וביצע גם הוא לכאורה לא מעט עבירות בנייה. הקים בריכה פרטית, שיפץ מבנים קיימים בחיפוי אבן ירושלמית, והקים עוד מבנים נוספים. בעזרת תצלומי האוויר אפשר לראות את התוספות הרבות שנעשו בשטח לאורך השנים. בשנת 2003 היה בעיקר חול וקצת עצים. ב-2012 כבר יש בריכת שחייה פרטית, המבנים שהיו שופצו. ב-2013 מתווסף עוד מבנה, וגם ב-2017 צץ לו מבנה חדש. קרקע חקלאית, כן? התיק לא ריק. בסדר, הגוש חלקה זה לא ריק. יש בו כמה דברים. מה זה לא ריק? מה הכוונה? יש דברים שהם כן רלוונטיים. לפני 3 שנים סמוך למגעים לאותה עסקה, גם בעירייה כבר לא יכלו להתעלם, לאחר שהתקבלה תלונה רשמית ועלה חשד כי בנכס בוצע בנייה אסורה, קרקע חקלאית המשמשת למגורים במספר מבנים. כל מה שנעשה מההתחלה ועד הסוף נעשה כדין וברישיון. אף פעם לא ישנתם שם באחד המבנים? היה פעמיים 3 שנרדמתי, כן. יש לי 12 דירות ברחובות, כל לילה ישנתי בדירה אחרת. ועכשיו אני צריך לענות לך על השאלות, על זה שאני נתתי את הפארק הזה לציבור בחייך. למקום נשלח מפקח בנייה ובית המשפט הוציא צו לכניסה למתחם. בתצהיר המפקח שוכנעתי שיש חשד סביר לביצוע עבירות של בנייה אסורה ושימוש אסור במקרקעין. אתה נכנסת בסוף למבנה שם והכל היה תקין? לא הבנתי, אתה חוקר אותי, מה זה השאלות האלה נכנסת או לא נכנסת? כספי זה כספי, מה לך ולכספי? אני מנסה להבין, האם היה שם הפרות, האם היה כתב אישום על מה שהוא עשה שם? המפקח אומנם לא רצה להשיב לנו, אבל מבדיקה שלנו, על אף העבירות, לא הוגש כתב אישום נגד כספי, לא הוצא צו הריסה, ונותרנו בעיקר עם שאלה מטרידה. איך במקום לנקוט יד קשה נגד מפר החוק לכאורה, מכשירים לו חלק מהעבירות, ורוקמים איתו עסקה שתכניס לכיסו מיליוני שקלים. החטאת וגם הרווחת. יש פה שלט אחד שעוד לא הסר את הכיסוי שלו. פארק הדרים, מיסודם של מרשה ואסף כספי. יפה. עוד אפשר לטעות ולחשוב כאילו הם תרמו כאן את השטח. לא קיבלו שום תמורה בעבור זה. פרוטוקול הדיון שבו אושר הפרויקט נותר חסוי ונחשף כאן לראשונה. בישיבה התעלמו מהאפיל שבחדר, העובדה שאין כלל תוכנית והיתר לשימוש המקום כפארק. מה שכן הטריד את המשתתפים הוא איך להכשיר את עבירות הבנייה. סגנו של ראש העיר יניב מרקוביץ', כל המתחם של בית המגורים כרגע זה לסגור את הבית, להשאיר אותו כמו שהוא עד שנכשיר. יש שם בריכת שחייה גדולה ואנחנו לא מעוניינים להפעיל בריכת שחייה. מנכ״ל העירייה מאיר דהן העלה חשש. המתקנים הקיימים היום הם מצריכים מתן היתר או שהכל בהיתר פה. יכולים לבוא אלינו, חלקים שהם בלי היתר. מהנדסת העיר דלית הראל עונה לו, כן, רק הבריכה והפרגולה. דן שואל שוב, זה אפשר להכשיר אבל? והמהנדסת עונה, אני לא יודעת, זה שטחים חקלאיים. מה המרחק מפה להרחבה של כספי?
150 מטר, 200 מטר, אתה רואה אותה ממש כאן. ואם עד עכשיו לא התעצבנתם, חכו שתשמעו את זה. אז אנחנו בעצם שכרנו את הקרקע הזאת, זה 65 דונם, קרקע חקלאית, פרטית, בטאבו, מתוך מטרה לבוא ולהקים פה בעצם את המסלול אופנועים, מוטוקרוס, שזה בעצם נטו חול, אוקיי? אנחנו לא התכוונו להכניס לפה גרגיר של אבן, לא בטונים, לא ברזלים, לא שום דבר. ניגשנו לעירייה, אמרנו שאנחנו רוצים להתחיל לעבוד. לדברי איציק, העירייה כבר אישרה לו להתחיל בעבודות, אבל אז התחרטה והוציאה לו צו הפסקת עבודה. בהמשך, גם מנהל מקרקעי ישראל דרש ממנו לפרק את הגדר. הגדר הזאת עלתה באזור 200 אלף שקל. אני לא יודע, מתי צריך להפעיל את זה, מישהו מקורב. שהוא יש פה חומות בטון ושערים מברזל, שערים חשמליים, גם על שטח חקלאי. אז מה... אני שבאתי ועשיתי הכל כאילו הכי הרעי שיש עם חול וזה, ושם יש גדר עם אבן ירושלמית ושער חשמלי ומבנים, וזה רק מבחוץ, אני יודע מה קורה בפנים. לא מפתיע אותי ההתנהלות של העירייה, זה מה שאני מתכוון. אני מנסה להיזהר במילים. שלום כבוד ראש העיר. מה נשמע? הכל בסדר? דניאל אלעזר מכאן 11. יום מרגש. מאוד. תראה, האמת שיש הרבה סימני שאלה מאוד מטרידים על הפארק הזה. אז תגיש את כל השאלות שלך לדוברת, היא תענה לך. לא, אני רוצה לשאול אותך דווקא, כי עד כמה שאני יודע, הייעוד של הקרקע פה... הכל פרסם. הכל חקלאית. לא, שנייה, הכל חקלאי. אז איך פיתחתם פה את כל האזור, ועשיתם פה הגדרות, והקמות... כל התשובות אצל הדוברת. היה פה לכאורה אולי עבירות בנייה, ואתם במקום לאכוף נגד הבעלים... אתם במקום לאכוף עוד עושים את המסקה ונותנים להם מיליונים. זה נראה לך תקין? לא. איך עשיתם פה פארק עם מחצלות וספסלים? תסתכל רגע, איך מישהו בעל קרקע שלכאורה ביצע עבירות מקבל פרס מכם של מיליונים? גבר, תקשיב. אל תיגע בי, עכשיו ראש העיר פה ואני רוצה לקבל מן התשובות. זה כספי ציבור. זה פארק, זה שטח ציבורים. תזמין משטרה, תזמין משטרה. אל תיגע בי. אני לא מוכן, אתה מהם? זה שאתם לא נותנים לנו להיות בשטח ציבורי? תגיש תביעה. לשעבר בעירייה שנחשפו לסיפור סבורים כי כל ההתנהלות בפארק הדרים עוד עשויה להוביל לחקירה פלילית או לבדיקה של מבקר המדינה. חודש וחצי לבחירות לתושבים יש אמנם פארק חדש, עכשיו כשהפרטים מאחוריו גם נחשפו, לא בטוח שהם עדיין צריכים להיות מרוצים. מעיריית רחובות נמסר בתגובה כי העירייה גאה במהלך שנעשה על פי חוק מתחילתו ועד סופו, כאשר חווה חקלאית ייחודית עצומה נפתחה לציבור. התיאור העובדתי של מה שנעשה במקום אינו נכון. סחירת השטח אינה טעונה אישור מועצת העיר או משרד הפנים. המבנים ההיסטוריים במקום נאטמו עם קבלת החזקה בשטח מהבעלים, ולא יעשה בהם שימוש עד להסדרתם באמצעות היתר שימוש חורג ו/או תב"ע. נערכו פגישות עם הוועדה המחוזית לתכנון ובנייה, אשר תוצאתן היא קידום תב"ע לגבי המבנים במקום. אין כל מקום להשוואה בין חווה חקלאית שנפתחת לביקור הציבור ללא תשלום, בהתאם לשימוש המותר בטבע ושלא למטרות מסחריות, לבין הקמת פארק מוטורי המהווה שימוש חורג בקרקע חקלאית ללא היתר כדין. שימוש כזה עלול לפגוע בשטחים הפתוחים וכל כולו נועד למטרת גריפת רווחים לכיסם הפרטי של מפעילי הפארק המוטורי.